אתה אוהב כאילו רק תות? אני אוהב תותים, זה הדבר שלי. חומוס, טורטית, איזה קטוויסט? אני אוהב תותים. לא אוהב לא חומוס, לא אוהב לא פלאפל, אני לא אוהב בכלל אוכל במסעדות מזרחי כאילו. הפירות כאילו אפרסמון? Next question. אז אני... לא, לא, זה לא יושב. המבנה של הראש שלי לא מתאים לזה. אני לא אוהב אסיאתי, כל הקינוחים בכלל, אלא אם כן זה תות. אם זה תותים כאילו? בדיוק, כן. קערה של תות כאילו. סלט תות, כאילו סלט פירות, אבל רק עם תותים, אז אני יכול לאכול אותו. החבר הכי טוב שלי, הם יושבים ביחד על השמיכות, אחד מול השני, אז הוא אוהב רק את הקרקר הזה, אתה יודע מה אני מתכוון? הקרקר הזה שאפשר ללעוס אותו, אבל יש באמת ללעוס אותו. אז הוא אוהב רק את זה, ואמא שלו אמרה, אתה חייב לאכול גם ירקות. ירקות אתה אוכל? רק תות.